ארץ נהדרת, כתבה ריקי זקן. ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. ארץ מיוחדת, עם אילן כל יום רוקדת. פירות על הארץ נושרים, ריח הפרח ועונה שחולפת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. לי ארץ שבעת מינים, סביבה מרקדים פרחים מוגנים. מארבע עונות כולם נהנים. ריח הפרח ושלכת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. Thank you.